אנחנו נמצאים ביום שישי, ככה לפני שבת קודש. אמרתי, על מה אני אדבר איתכם? אני מאמין שכל אחד צריך את השבת שלו. זה איזשהו יום כזה שעושים קאט להכל, מתרכזים בבית, במשפחה, בילדים, בעצם בכל הדברים שיש מסביבנו, שבדרך כלל בשגרה הם די נבלעים ונעלמים. מה זה שבת בשבילי? אני אוהב ללכת לבית כנסת, להתפלל, להגיד תודה לבורא על הכל, להתבונן או לנסות להתבונן, להשתדל להתבונן בכל הדברים שיש, וגם בשביל הנפש. כאילו, אנחנו לא יכולים להיות כל הזמן באיזשהו מרוץ מטורף כזה של עשייה של דברים, ובסופו של יום הגוף שלנו והמוח שלנו זה המכונה הכי מטורפת בטבע, אין שני לה, אבל צריכה גם לנוח, באמת, לעצור רגע, לקחת נשימה. מקווה שאתם עושים לכם גם את השבת שלכם בדרך שלכם, אנשים שאתם אוהבים, שתלמדו תמיד כאילו לעשות גם קאט בקטע טוב.